אני מודע למשבר של השכירות, בכלל מודע למשבר הדיור. הממשלה עושה כאן דברים לתיקון הדבר, הנגע הזה שרודף את מדינת ישראל במשך שנים רבות. אנחנו מדינה קטנה, יש ביקוש גדול מאוד לדירות, גם לרכישה וגם לשכירות, ואין מספיק דירות. אין מספיק דירות משום שיש לנו שתי בירוקרטיות מטורפות שמונות תכנון דירה, זה לוקח יותר מחמש שנים לתכנן דירה בישראל, ומונות לשווק את הדירה. ואנחנו תוקפים את שני הדברים האלה בימים אלה. מחר תגיע לכנסת ההצעה להשלמת הרפורמה ההיסטורית במינהל מקרקעי ישראל, כדי שנוכל לשווק דירות. אני קורא לכל מי שמפגין עכשיו, אני מבין את מצוקתו, תבואו תעזרו לי מחר, לי ולממשלה, מחר בכנסת כדי להעביר את זה. זה הדבר הראשון. והדבר השני, יש לנו 13 יום להעביר את הוודלים, את חוק עוקף בירוקרטיית התכנון, פשוט כדי שנוכל לרוץ מהר. 13 יום. זאת אומרת, בשבועיים הקרובים אנחנו מביאים שני חוקים היסטוריים שמדינת ישראל מצפה להם, מייחלת להם, שרק בכוחם המשולב להביא להתחלה אמיתית של פתרון הדיור. אני רוצה לומר מראש, זה ייקח בין שנה לשלוש שנים להזרים את עשרות אלפי הדירות לתוך השוק, אבל זה מה שיפתור, זה הפתרון האמיתי. מי שרוצה לעזור, יעזור לנו להעביר את שני הדברים הללו.